באו אליי מהשין בית, לא הייתי יודעת על זה, גם לא הייתי שמה לב. אבל באו עם איזה סיפור שלהם שהיא מעבירה סודות וכל מיני דברים כאלה. רות צלצלה למשה כשהוא היה בחוץ לארץ, ואמרה לו, אני לא יודעת מה לעשות, כן? יש פה את הסיפור הזה של אורי אבנרי שהולך לפרסם, איזה מסמכים שיולה העבירה לו, משהו. חשדו שאני מדליפה לו, לפי הזמנים, זה היה בהקשר לפרשת לבון. רצו לאסור אותה. אמרתי שיחכו שמשה יבוא. הוא חוזר, נדמה לי, הוא נותן סתירה ליולה, כן? והוא חושב שיש ביניהם משהו, הוא חושב שיש ביניהם יחסים. הוא היה מוכן להרוג אותו. אבא, יולה בת כמה? בת 13-14. ביניני ילדה קטנה, בת עיניים תוחות נוצצות, טעמתי כבר אין אהבה. הייתי סקרנית, אבל הייתי גם מסקרנת, והייתי מעניינת, והייתי שנונה, והייתי כל מיני דברים שהיום אני לא יכולה לזקוף לזכותי. הסתובבתי עם ילקות בית ספר, בתום לב ומתוך סקרנות אינפנטילית, אבל אמיתית, בכל מה שקורה בעולם מסביב. בין השאר היה גם העולם הזה, והכרתי את אורי. הכרתי אותה, היא הייתה בת 14, אבל בת 14 היא הייתה כמו בת 20. והיה תענוג לדבר איתה, הייתה צעירה מאוד נבונה, ידעה המון. משה דיין חשד בה שאנחנו מיודדים ושאני רציתי לשאוב ממנה ידיעות. טוב, זה היה חשד מוצדק. היא באמת סיפרה לי לא מעט דברים מאחורי הקלעים. כן? אתה בעצם משתמש בה כמקור? גם. לימים אני מבינה שהוריי או אחרים ראו בזה משהו בתחום המיניות. ילדה מתבגרת וגברים נצלנים, ממש לא. אני למדתי בנוריי שג'נטלמן לא מדבר על הרומנים שלו. אם היו ואם לא. הייתה ילדה. היה ביניהם משהו? אני לא יודעת. אני לא יודעת. אבל משה חשב שכן. משה חשב שכן, הוא היה מוכן להרוג אותו. אני יוצא מהמערכת, 12 בלילה, ואז התנפלו עלינו, קודם כל נתנו לסגני, שלום כהן, ידיד של טורי, המכה על הראש צנח, התעלף, והיה לו זזו המוח. והם ניסו לגרור אותי מן הג'יפ, לא הצליחו, אבל הם שברו לי את הידיים שאליהם הם הגיעו. היה לי עוד אויב קיצוני, זה היה גנדי, ויום אחד הוא קורא לי, אחרי המקרה הזה, והוא גילה לי בסוד שזה משה דיין שלח את האנשים האלה לשמור לי את העצמות. הייתה גם גרסה כזאת. כן, זה הרומן שלי עם משה דיין. דיין, המשפחה הראשונה, רביעי בתשע, ב-YES דוקו וב-YES VOD.